הכספי במזרח הקווקז. וזהו הדייג היהודי האחרון בעיר דרבנד. כאן, מול שמש בוקר ראשונה בים הכספי, הדייג הזה הוא אולי הנצר האחרון למורשת היהודית באזור דרבנד שבקווקז. הם הגיעו לכאן לדרבנד מנופי הבוסובו הנמצאת 4 קילומטרים מדרום לדרבנד. המצבות הללו בשטח הטרשי בגבעה המשקיפה על נוף מופלא בקווקז הן העדות החותכת ביותר ליהודים שחיו כאן לפני כ-314 שנה. עדות אילמת, אבל עדות שאין בלתה. אל המקום הזה הגיעו יהודים וחיו כאן, שמרו על חלום ארץ ישראל, קיימו מצוות ומתו כאן ונקברו באדמת הקווקז. זאת טביעת אצבע של הקהילה הזאת שחיה בעיר דרבנד לחופי הים הכספי. דרבנד יושבת מתחת לרכס הרים אדיר המתנשא לגובה של 5,000 מטרים. חופי הים הכספי ומזג האוויר הנוח ואדמה פוריה הפכו את נסיכות דרבנד למקום נחשק כבר במאה ה-5 לספירה. מלכי פרס היו הראשונים לכבוש את האזור שזכה לכינוי דרבנד, השער הסגור בפרסית. שמה של העיר ניתן לה על היותה ממוקמת במעבר אסטרטגי, ולכן כונתה העיר בעבר גם בשמות כמו שער הברזל, שער השערים והשער הכוזרי. העיר מתפרסת בין שתי חומות מקבילות המרוחקות עד 400 מטרים אחת מרעותה. החומות מרשימות, הן מסתרות לאורך של כ3 קילומטרים וגובהן כ10 מטרים. החומות יורדות מהמבצר ההררי שממערב לחוף הים שבמזרח וחוסמות את המעבר היבשתי היחיד שבמישור החוף המערבי של הים הכספי. ובכך השיגו שליטי העיר שליטה מלאה על הדרך. את דרבנד חצתה דרך מסחר מרכזית ונוחה שעברה כאן מאות שנים. החומה הנוספת נמשכת לאורך של כ-40 קילומטרים לתוך ההרים וחוסמת את המעבר של העיר בדרכים הרריות. כאן בנסיכות דרבנד בין החומה הצפונית שאורכה כ-40 קילומטר לנחל רובס בדרום נוסד לפני כ-314 שנה היישוב היהודי שנודע בשם המעיין היהודי. על שם מעיינות המזינים את המקווה ביישוב הבוסובו. היישוב הבוסובו היה היישוב היהודי הקדום ביותר בקווקז. הוא נמצא סמוך למעיין נסתר שאת מיקומו מצאנו בעזרת מאמץ רב. בית העלמין בבוסובו הוא העתיק ביותר בקווקז. פזורות כאן עשרות מצבות בצורת גושי אבן גדולים החפורים באדמה ללא שום סימן החרוט עליהן, ורק 35 מצבות ניתן לקרוא עליהן את הכתוב,
עובדה המעידה על מצוקה כלכלית של היהודים במאה ה-18. סיפור הכתובות על המצבות מספר את סיפור הקהילה היהודית במקום שהגיעו לכאן מאזור המבורג בגרמניה, ספרד, פורטוגל וסלוניקי. למרות נטישת אבו-סובו, המשיך בית העלמין לתפקד כאתר הקבורה ליהודים שהלכו לעולמם לאחר שנטשו את המקום. הווי נסיכות דרבנט הפרסית השפיעה על הקהילה היהודית החדשה. היהודים כתבו את דבריהם בכתב רש"י, עסקו בעיקר בגידול צמחי המרענה. הם גם עסקו בגידול ענבים, ייצור יין, דיג ומסחר. כמו שכניהם, גם הם גרו עד סוף המאה שעברה בבתים עשויי חרס, בוץ ואבן, עם גג שטוח וחלון בתקרה. בהיותם דוברי ניב פרסי הם נחשבו זרים והיו חשופים להתקפות ביישובים ההרריים שבהם התגוררו. שיטוט בפרברי העיר מגלה אורח חיים הזהה כמעט לחלוטין לדרך החיים שהייתה נוהגת כאן לפני כמה מאות שנים. היעדר תשתית ועוני שימרו את הבתים הללו והמנהגים כאילו לא נגסו בהם שיני הזמן. היהודים לא נבדלו באורח החיים ששלט כאן, להבדיל כמובן בשמירה על המנהגים ומסורת היהודית. בפסח שנת 1799 נחרבה הקהילה היהודית באבו-סובו. שייח עלי חאן, שליט נסיכות דרבן, בן לאם יהודייה, התיר אז ליהודים להתגורר בתוך חומות העיר. כאן בדרבנט נפתחו שערי העיר בפני היהודים לפני כ-200 שנה. המעבר של היהודים לא היה פשוט. רק אחרי כ-30 שנה הגיעו היהודים למעמד שבו התאפשר להם לקבור את מתיהם סמוך לעיר. ואלה הקברים הראשונים בדרבנט. רק אחרי הכיבוש הרוסי בשנת 1806 הצטרפו לקהילה שאר יהודי הנסיכות שהתגבשו לקהילה עצמאית. מנהיגי הקהילה כגון הרב אליהו בן מישאל, הרב הראשי של הקווקז, ידעו ללכד את הקהילה היהודית בעיר ולשמור על מסורתה ומנהגיה. עכשיו אנחנו בדרבנט יכולים לצאת בעקבות הבתים, בתי הכנסת והחנויות של היהודים שחיו כאן. הקהילה היהודית בעיר דרבנט הגדולה בקהילות ישראל במזרח הקווקז. בשנת 1806, לאחר הכיבוש הרוסי של נסיכות האזור והעיר דרבנט, החלה הגירת היהודים מהקהילות הכפריות באזור לעיר עצמה. ההגירה של היהודים לרובע הגדילה במהלך המאה ה-19 במידה ניכרת את מספר היהודים בעיר. בעוד שבראשית המאה היה שיעור היהודים בדרבנט רק 3%, הרי שבראשית המאה הזאת כבר נאמד מספרם של היהודים בכ-14% מהאוכלוסייה בדרבנט. גם בתי הכנסת הלכו והתרחבו בעיר, בית הכנסת הגדול, בית הכנסת החברו, בית הכנסת האשכנזי ועוד כמה בתי כנסת.
יהדות דרבנד הגיעה לפריחה שלא ידע כמוה עד אז. אבל תקופת העושר התרבותית והכלכלית הסתיימה בשנת 1920. המהפכה הסובייטית גזרה גזר דין מוות לקהילה היהודית בקווקז ובדרבנד במיוחד. כבר בראשית המהפכה חוסל יושב ראש הוועד היהודי בדרבנד, מפקד כוח ההגנה היהודי בקווקז, אסף איתום פנחסוב. על בני הקהילה היהודית בעיר נאסר ליצור קשר עם בני קהילה אחרים, לימוד תורה, שימוש בדפוס עברי ושמירת חגי ישראל שנחשבו בלמים להתפתחות האידיאולוגיה הסובייטית. הרוב היהודי פוזר ובמקומו הוקם הגן הציבורי של העיר. בקצה השני של הרוב היהודי לשעבר הוקמה אנדרטה לזכר בני העיר שנהרגו במלחמה נגד הנאצים. 500 בני הקהילה היהודית בעיר נהרגו בשדות הקרב. 20 מיליון אזרחי ברית המועצות נהרגו במלחמת העולם השנייה, ובהרוגים גם יהודים רבים שנלחמו במסגרת הצבא האדום. קהילת דרבנד שילמה מחיר כבד. כל בן רביעי בעל יכולת לחימה נהרג בשדות הקרב. מלחמת העולם הסתיימה. הנאצים נקפו, מעמדה של ברית המועצות הלך והתחזק. שלטונות ברית המועצות העניקו אחרי המלחמה עיטורים רבים לגיבורי המלחמה. אחד משני העיטורים הגבוהים ביותר, גיבור ברית המועצות שהוענקו לבני העדה היהודית בקווקז, הוענק לשתיאל אברמוב מדרבנד. מלחמת העולם השנייה קרבה בין העמים הרבים. בדרבנד הופיעו סימני התבוללות ראשונים על המצבות של בני הקהילה היהודית. הנה דוגמה לכך. מסלול חייו של בן הקהילה היהודית בדרבנד מתחיל בבית היולדות, גן הילדים, בית הספר, לשכת הגיוס ולימודים אקדמיים מחוץ לעיר, וכמובן חופה בסתר. הקשר של בני הקהילה לעם בישראל היה חזק מאוד, וההזדהות עם המדינה היהודית הייתה מוחלטת. הקמת מדינת ישראל ומלחמות הקיום שלה לוו בהתפרצויות זעם והפגנות בדרבנד מצד התושבים המקומיים ובעיקר מצידם של המוסלמים. בתחילת שנות ה-70 קבוצה מבני הקהילה פורצת דרך לארץ ישראל, ובעשור זה עלו כ-11,000 יהודי קווקז לישראל, כמחציתם מיהודי דרבנד. לאחר פירוק ברית המועצות בכיכר שמול בניין העירייה בקיץ 1992, התאספו יהודים בדרישה להפסיק את האנטישמיות ואת רצח היהודים. בעיתונים המקומיים הללו מעידות המודעות על הרדיפות ועל רצח יהודים בדרבנד בימים שאחרי התפרקות ברית המועצות. התחזקות האנטישמיות גרמה לאחרוני היהודים בדרבנד לעזוב את העיר ולעלות לישראל.
למעשה, באמצע שנות ה-90 עזבו רוב יהודי דרבנט שעוד נותרו בעיר את הקווקז ועלו לישראל. היום דרבנט ריקה מיהודים למעט כמה עשרות יהודים שמספרם נאמד רק בעשרות בודדות שנותרו שם. ובים הכספי ממשיכים בחיים היפים שאפיינו את האזור הפורה הזה. עם השוק הססגוני ופירות העונה, התבלינים העשירים, הדגים המשובחים, הלימונים, התפוזים וריחות הקווקז שאותם זוכים יהודי העיר הנמצאים כבר בישראל. דרבנט נותרה רק זיכרון עבור יהודי העיר שחיו כאן. לרב המקומי, הרב יען גיל, אין כבר כמעט מניין בבית הכנסת, וידיו נותרו מחוסרות עבודה בכל הקשור לקיום מסורות ישראל. ואולי הילדה הקטנה הזאת תעשה את חתונתה כמו שמאחלת לדודתה בחדרה, אולי בעיר אחרת בישראל. חדרה 1999. כאן מתגוררים היום כ7,000 מעולי קווקז. יותר מ-60% מהם הם יהודים יוצאי דרבנט. העולים שהגיעו בראשית שנות ה-90 לחדרה השתלבו בחיי העיר, לא מעט בשל הסיוע שמעניקה עמותת גובלאי, העמותה לשימור מורשת יהודי מזרח קווקז. חדרה נחשבת לאחד המקומות היותר מוצלחים בישראל מבחינת קליטת עולי קווקז. העולים השתלבו כאן בפעילות קהילתית, חברתית ותרבותית, וגם הצליחו להתערות בחיי היום-יום בישראל. היהודים שעלו לישראל לא מכבר נוהגים לפקוד מפעם לפעם את בית הכנסת הקווקזי העתיק בירושלים, את קברו של מייסד באר יעקב, הרב הראשי לשעבר של דרבנט, רבי יעקב יצחקי, שעלה לישראל בפעם האחרונה בשנת 1906. עולי הקווקז השתלבו במקומות שונים בארץ, היו בין מייסדי השומר לפני קום המדינה, סייעו בהעלאת יהודי עיראק ואיראן לישראל, השתלבו בבניית הארץ וקיבוציה, ותרמו לא רק לחיי היומיום, אלא גם לחיי התרבות. בהם אפשר לציין את מרדכי אלטשולר, יליד פולין, שכתב מחקר אקדמי יחיד על יהודי מזרח קווקז, או משה יוספוב, יליד ירושלים, פעיל בקהילה, שכתב ספר על תולדות יהדות קווקז, במיוחד על ירושלים של ילדותו, או נועה אישה, יושבת ראש עמותת גובלאי, עמותת גאולה, המשמשת כגשר בין תקופות שונות ביהדות קווקז לדורותיהן. מדרבנט לירושלים, סיפורה של קהילה יהודית במזרח הקווקז
שהתיישבה לחופי הים הכספי לפני כ-300 שנה, והיום רוב רובם של בני הקהילה מימשו את חלום ארץ ישראל, והם חיים כאן עם בני עמם, ורק הזיכרונות מן הגלים והנוף הפראי של הקווקז יישארו חרוטים בהם לדור או שני דורות.